שלום לכולם, אני לירן, ואני רוצה להסביר לכם על בידורית דגם Q6. בידורית קלה ונוחה להתניידות, מגיעה עם רצועת כתף ממש כמו טיק, שאפשר לקחת אותה ולנסוע איתה לים, לפארק, קלה ונוחה, זה המוצר. אני רוצה ככה להסביר לכם על המוצר הזה, איך הוא בנוי, וכמובן על הפונקציות. הבידורית הזאת כוללת מסך LCD, שכוללת בלוטוס וכמובן רדיו. באמצעות הבלוטוס נוכל לשים שירים ישירות מהסמארטפון ישירות לתוך המוצר וגם ממחשב ללא צורך בכבל. מעבר לזה יש לנו פה צג שאנחנו נוכל לראות על איזה מצב אנחנו עובדים, בין אם זה חיבור עם כבל, בין אם זה חיבור עם בלוטוס ובין אם זה רדיו. הבידורית גם מדברת. אני אשמיע לכם כמובן איך זה עובד. זה הרדיו לדוגמה. ואם אנחנו רוצים לעשות קריוקי, אז יש לנו את האפקט אקו המובנה בגב המוצר. המוצר הזה כאן משקל שוקל רק 3 קילו, שזה מה שחשוב למי שמחפש מוצר לילדים או איזושהי מתנה או משהו נייד לים או לפארק. מעבר לזה בגב הרמקול יש לנו את הפונקציות הבאות. יש לנו בס וטראבל, נוכל לכוונן את הצלילים כפי שאנחנו אוהבים. מי שאוהב יותר בס או מי שאוהב סאונד יותר פתוח יוכל להגביה את הטראבל. מעבר לכך, יש לנו את אפקט אקו לקריוקי, מה שגורם לנו לאפקט זה פותח פשוט את הסאונד לרמה אחרת לגמרי ונותן אחידות. מעבר לזה יש לנו את האפקט של המיקרופון, ווליום המיקרופון, ואופציה לחיבור של גיטרה או אורגן בחיבור PL. נוכל גם לחבר את המוצר ישירות למצבר, ואנחנו מדברים על מוצר שמגיע עם שלט אלחוטי שנוכל לשלוט על הנגן. אז אם יש לכם שאלות לגבי Q6, תוכלו ליצור איתנו קשר ואנחנו נעזור לכם בבחירה. שיהיה לכם בהצלחה.